בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. בפרשת השבוע אחרי מות, וסמך אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי והתוודע עליו את כל עוונות בני ישראל ואת כל פשעיהם לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר ושלח ביד איש עיתי המדברה. הגמרא ביומא אומרת, מיקירי ירושלים היו מלווים אותו מדי שנה עד סוכה הראשונה. אותו איש עיתי שנשלח עם השעיר לעזאזל למדברה, היו מיקירי ירושלים מלווים אותו מדי שנה עד סוכה הראשונה. 10 סוכות הוקמו לאורך הדרך של מוליך השעיר לעזאזל. משמע שהסוכה הראשונה הייתה במרחק 2,000 אמה בירושלים, זהו תחום שבת. ותמוע הדבר, הלא ניסיון גדול שבני ירושלים שיכלו לשאוב שפע של קדושה מהמעמד הנשגב של עבודת הכהן הגדול במקדש ביום הכיפורים, ויתרו על המעמד הכי גדול שאנחנו קוראים עליו בסדר עבודה יום הכיפורים, והסכימו לצאת מתחומי בית המקדש בעיצומו של היום הקדוש. בשביל מה? ללוות את האיש שלוקח את השעיר לעזאזל. אמנם כדי להנעים את דרכו של מוליך השעיר מחוץ לחומות ירושלים, כדי להיות לו לצוותא, וכדי לשמח אדם שנפשו בחרה במצווה זו, כי המצווה להוליך את השעיר שנשלח לעזאזל, הכל כשרים להוליכו. ומן הדין גם ישראלים כשרים להוליך ולא רק כהנים. אלא שקבעו שדווקא כהנים יוליכו, מכיוון שהכהן הוא המוליך, בחרו אלו מיקירי ירושלים במידת החסד להרחיב דעתו של הכהן המוליך את השעיר, שלא ילך לבד. הולך לבד, הוא עושה מצווה, בזכות השעיר הזה מתכפר לכל עם ישראל, אבל כל עם ישראל נמצאים בבית המקדש והוא הולך בדרך לבד. אז היו יקירי ירושלים מלווים אותו להיות לו לצוותא ולשמח אותו כשהוא הולך בדרך, מידת חסד, כדי להרחיב את דעתו של המוליך את השעיר. לכן ראויים היו לשבח אלה שבאו להיות לו צוותא ולשמחו, אף על פי שבחר בעצמו את המצווה הזו, ולכן הם נקראו יקירי ירושלים. היום יש גם כן יקירי ירושלים, רק העירייה מחלקת לכל מיני קשקושים כאלה יקירי ירושלים. אבל יקירי ירושלים ויתרו גם הם על העונג וההתרוממות שהיו יכולים להשיג במקדש ביום הגדול, יום הכפרה, יום שכולם כמלאכים. וכל זה רק כדי להנות אחרים. מבטרים על ההנאה הרוחנית, על העלייה וההתרוממות, בשביל להנות אחרים, ומתרחקים מירושלים, והולכים במדבר. וכל זה בשביל להיות צוותא ולשמח יהודי שהולך לקיים מצווה. מכאן אנחנו יכולים להבין מה המעלה שכתוב שאם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה יבקשו מפיהו. ואם אין הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה אל יבקשו מפיהו. אחד מן הפירושים על זה אומר, מה ההבדל בין אדם לבין מלאך? המלאכים נקראים עומדים. ושרפים עומדים ממעל לו. עומדים. אבל עם ישראל הולכים במצוות, עולים. אם בחוקותיי תלכו, כל הזמן הולכים. זאת אומרת, הולכים מחיל אל חיל ועולים ועולים ועולים. אז הבחינה של אדם היא גבוהה יותר מהמלאך. כי מלאך יש לו תפקיד אחד, שליחות אחת, וזהו, הוא עומד במקומו מה שנקרא. אם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה יבקשו מפיהו.
יש אחד, הוא לא פועל בשביל אחרים. למה? הוא אומר, אני צריך להתעלות כל הזמן. אם אני אתעסק עם אחרים, אני עומד. כי בשעה שאני יכול לעלות, אני הולך ונותן שיעור לאנשים אחרים, ואני דואג שאחרים ידעו, ממילא זה על חשבון העלייה הרוחנית שלי. וכמו שאמר הרב אוזנר, שליטה על הבבא סאלי, זכר צדיק וברכה, בהספד שלו, שאם הוא לא היה מקבל אנשים כמו שהוא קיבל ועזר לציבור, הוא היה מתעלה לאין ערוך עוד יותר ממה שהוא השיג בגדלותו. אז אם הרב דומה למלאך השם צבקות, שהוא מוכן לוותר אפילו על העלייה הרוחנית שלו למען הכלל, תורה יבקשו מפיו. כי זה תורה שהוא אומר לשם שמיים. זו תורה שהוא אומר בשביל שהאחרים יזכו. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לשם כך נוצרת. למדת תורה הרבה, זכית. אז אל תחזיק את כל הטובה הזאת לעצמך, ותמשיך ותלמד, ורק אתה יהיה לך לעצמך. אלא לשם כך נוצרת. לחלוק את זה עם אחרים. אז אם הרב הוא דומה למלאך השם צבקות, שמוכן אפילו לעמוד מבחינת העלייה הרוחנית שלו, למען כלל ישראל, זה נקרא לשם שמיים. והאדם הזה כמובן שעושה את זה ללא שום אינטרס נוסף, לא כבוד ולא כסף ולא קשקושים, תורה יבקשו מפיו, ואם לאו, אל יבקשו מפיו. זאת אומרת, גם פה אנחנו רואים, שיקירי ירושלים היו מוכנים לוותר על ההנאה הרוחנית והתרוממות הרוח שהיו יכולים להשיג. הרי כל העלייה לרגל הייתה בשביל לספוג קדושה, שכינה שורה עליהם, מעמד נשגב. וזה היה נותן להם כוח לכל השנה. ואדם מוכן לוותר על זה להיות צוותא עם מישהו אחר. זה יקירי ירושלים. מפה אנחנו למדים כמה אדם צריך לוותר על הנאות שלו, ואפילו על הנאה רוחנית ועלייה רוחנית, רק כדי להקל על אחרים ולהנאותם ולגרום להם להיות לצוותא. עוד דבר, ויהי אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא. ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא ויאמרו אנשים ההמה אליו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי יקרב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל. רש"י אומר, ראויה הייתה פרשה זו לאמר על ידי משה כשאר כל התורה כולה, אלא שזכו אלו שתאמר על ידיהן שמגלגלין זכות על ידי זכאי. והעניין תמוע, וכי יש בעל זכות יתרה וגדולה מזו של משה רבנו עליו השלום, איש האלוקים, רבן של כל הנביאים וכל ישראל, שעליו נאמר זכה וזיכה את הרבים, צדקת השם עשה ומשפטיו עם ישראל. מי עוד היה זכה יותר מנו? הרי התגלגלה כל הזכות של יציאת מצרים על ידו ונתינת התורה. אז איך זה מגלגלין זכות על ידי זכאי, דווקא על ידי אותם אנשים שהיו טמאים לנפש אדם? אלא כנראה שיש עניין מיוחד של מסירת נפש, שהצטיינו בזה אלה הטמאים לנפש אדם. כי הם הראו והוכיחו התנדבות רבתי ומיוחדת. ולשם כך, נחשב להם הדבר לזכות יתרה עד שתיכתב ותאמר פרשה זו על ידם. לפי מאן דאמר אחד, הם טיפלו בארונו של יוסף. ולפי מאן דאמר אחר, הם נטמאו אחר שטיפלו בגופותיהם של נדב ואביהו. ועל ידי שהתעסקו באמת מצווה, נגרם להם ההפסד הגדול, כי היו טמאים לנפש אדם, היה הפסד גדול של העדר היכולת להשתתף בחגיגת העם הגדולה והנשגבה. הם התעלו במידת מסירות באופן נפלא. זה כמו אנשים חוגגים חגיגה ואדם הולך להתעסק עם מתים בבית כברות. זה מסירות נפש גדולה לוותר על הדבר הזה, הרי זה לא חגיגה שחוזרת כל יום. מוכנים היו לוותר על המעמד הנשגב בשביל המצווה שתעסקות במת. חגיגת הקרבת קורבן הפסח, הלא היא הייתה המעמד הכי גדול שהיה לבני ישראל מאז שיצאו ממצרים. זו הייתה עת הדודים של התקרבות לשם יתברך.
הזדמנות נפלאה להיות כל ישראל יחדיו, להימצא בחבורת בני המשפחה הקרובים, לשיר בקהל עם את שירת החירות מן השעבוד. והנה עם כל זה, הם פעלו בנפשם לוותר על מנת לטפל במת מצווה. מוכנים היו לוותר על הנאה עילאית ואף טבעית, בכדי לקיים מצווה שאין עליה הרבה קופצים. מצווה כרוכה בלא מעט צער ואנינות הדעת, ובגללה צריך לוותר ולהפסיד את כל עונג החג למשך 7 ימים. כדי שנוכל לקרב את הדבר אל החושים שלנו ולעריך את מלוא המשמעות, צריך אדם לעמוד ולחשוב, האם היה מוכן לוותר על שמחת חתונה של בנו בכדי לבקר אצל עני חולה ומדוכה בייסורים ולשמשו ולסעדו? האם היה מוכן לוותר על הכל, על החוויה הבלתי נשכחת היחידה שלא תחזור, כדי לעודד ולנחם ולהחיות עני נדכה? האם אדם רגיל יכול לתרומם עד כדי כך על ויתור על שמחה מוצדקת, על הנאה שמגיעה לו מצד הדין ומצד היושר, ובמקום זה לנוע ולנוד לטובת מישהו בודד וגלמוד? היה אחד מגדולי ישראל שבליל פסח אחד הוא לא הגיע הביתה, והוא הגיע חצי שעה לפני הזמן שצריך לאכול את האפיקומן, והיה צריך להספיק לעשות כל הסדר תוך חצי שעה בשביל להספיק לאכול לפני חצות. בני המשפחה שאלו אותו לאחר מכן איפה הוא התעכב, אז הוא אמר שהייתה אישה אלמנה שנתאלמנה אותה שנה, והיו לה 3 ילדים רכים, והיא לא יכלה לעשות את הסדר לבד, והוא סידר לה מישהו שיוכל לעשות איתה את הסדר, והמישהו הזה לא הלך ולא הייתה ברירה, והוא הלך לשם בשביל לסעד אותה, אישה אלמנה, פסח ראשון, בלי בעלה, היא ודאי נזכרת איך היה עושה. אז הוא עזב את הכל, את כל בני משפחתו הגדולה והמפוארה, והשאיר אותם והלך לעשות איתה את הסדר. זה גדלות. מי מוכן לעשות דברים כאלה, לוותר על הנאות שלו, על חיק המשפחה, ולנוד ולנוע בשביל כלל ישראל, בשביל לזכותם? וזכורני מאורע אחד מימי נעורי שנשאר חרוט על לוח ליבי, מאורע שהתרחש בשנים הראשונות שלאחר המהפכה ברוסיה, כאשר נאלצו אז כל הישיבות לברוח, וכמובן שהיו צריכים למצוא דרכי עקיפין לבריחה ולגנוב את דעת ממשלת הזדון. במסירות נפש נסעו הנודדים דרך יערות ומדבריות, והסכנה הייתה מצד שומרי הגבול משני הצדדים, אלא שבתחנת היציאה ברוסיה והשנייה בכניסה למדינת פולין. שבורים ורצוצים, עייפים, רעבים ומעונים מפחד, הגענו כמה מאות בני תורה ממדינות שונות אל המנוחה. בה הזכרה ימים מקדם שתקופה זו הייתה רוממה ונשגבה, רוח התורה והמוסר היו בשיא המדרגה, וכאשר הגיע חג הסוכות עלתה השמחה למדרגה עליונה ביותר, ובמיוחד אחרי שעברנו את כל הרדיפות של עריצי המשטר של מדינת רוסיה הכופרת. השמחה התפשטה בכל רחבי העיר, אלפים באו לראות ולהתענג בהשראת השמחה הזו. והנה באמצע החגיגה והשתפכות הנפש, ניגש אליי אחד מראשי ההנהלה וביקשני לצאת לבקר אחד שחלה פתאום. והלה היה אחד מגדולי בעלי תשובה שחזר לתלמודו, ונפל עליי הגורל לשמשו ולשרתו במשך כל יום חג שמיני עצרת. וזוכר אני כי לפי מצבי וגילי אז, ולפי הצדבקותי בשמחת החג ובדיבוק חברים, הייתה עליי המשימה הזו ממש ניסיון וקורבן גדול. מאורע זה צייר והמחיש לי בזער אנפין את מושג הניסיון האמור בעניין מצוות אלו
של אותם טמאים שנטמאו ברצונם כדי להתעסק במצווה של מת מצווה. בכך הוא הדבר באלו שהיו יקירי ירושלים, שעזבו בעצם יום הכיפורים את ירושלים באמצע המעמד הגדול והנשגב של היום הקדוש, רק כדי לנעים לאדם המוליך את השעיר לעזאזל, כדי שתהיה לו צוותא. מפה נבין כל אדם שחושב כיצד לשמח אחרים, כיצד להיות צוות להם, כיצד להנאות אותם, ואפילו על חשבונו, על חשבון ההנאה שלו, ואפילו הנאתו הרוחנית, ואפילו עלייה רוחנית כמו בבית המקדש, נקרא יקיר. וזה מסירות נפש גדולה שיש עליה שכר גדול. כמובן שלא כל אחד שרוצה להתבטל ממצווה חושב שיקראו לו יקיר, אלא בשעה שיודעים שההפסד באמת היה גדול לו, בשמיים הערכה היא גדולה מאוד, שאדם עושה למען זולתו ואפילו על חשבונו הוא. היא רצון שנזכה להיות מאלו, אמן כן היא רצון. כותב מאמר זה הגאון הצדיק רבי חיים אפרים זייצ'יק, זכר צדיק קדוש לברכה, ראש ישיבת אור חדש ירושלים. ועכשיו נעבור למה שאנחנו אומרים, השיבה שופטנו כבראשונה, וכמו שאומר הנביא, והשיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה, אחרי כן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, אלו המשפטים. לפי שאין מידותיו של הקדוש ברוך הוא כמידת בשר ודם. מידת בשר ודם מורה לאחרים לעשות והוא אינו עושה. והקדוש ברוך הוא אינו כן. אלו כל מה שהוא עושה אומר לישראל לעשות ולשמור. מידת בשר ודם אומר לאחרים לעשות והוא בעצמו לא עושה. יש הרבה כאלה לצערנו. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא כל מה שהוא עושה, אומר לישראל לעשות ולשמור. המדרש מביא, מעשה ברבן גמליאל ורבי יהושע, ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא, שהלכו לרומי ודרשו שם. מה הייתה הדרשה? אין דרכיו של הקדוש ברוך הוא כבשר ודם. בשר ודם גוזר גזרה, והוא אומר לאחרים לעשות, והוא אינו עושה כלום. והקדוש ברוך הוא אינו כן. ככה מביא מדרש רבה משפטים. לשם מה מספרים לנו חכמים זיכרונם לברכה שהלכו לרומי ודרשו שם? לכאורה זה מיותר. לכי מה מעניין אותנו איפה הם הלכו לדרוש? מעניין אותנו הדרשה, מה הם דרשו? משמע שחכמים זכרונם לברכה כיוונו בסיפור של המקום לומר לנו את שם המקום כוונה מיוחדת. לספר לנו את אופן הדרשה והמקום שלה שהוא ברומי. מקום שהחוכמה והמעשה הם אצלם כשני דברים נפרדים. חוכמה יש, מעשה אין. שני דברים נפרדים. כמו אריסטו, גדול חכמי יוון, שהיה עושה עבירה, שאלו אותו, איך זה אריסטו, הפילוסוף הגדול, עושה כן? אמר להם, עכשיו אני לא אריסטו. יש אריסטו החכם, הפילוסוף, ויש אריסטו העבריין, וזה לא סתירה אצלהם. אין מעשיהם מתאימים לחוכמתם, ולכן באו לשם בחבורה שלמה, לדרוש לפניהם את מה שחסר להם לחכמי רומי, לדרוש מהם את ההפך, כי המעשים יהיו תואמים למאמריהם ולחוכמתם. חכמי ישראל באו וגילו להם את חוכמת ישראל, שחוכמת ישראל היא חלק מנפשם, שהחוכמה היא המהות שלהם. הם והחוכמה חד הוא. ומי שהחוכמה נפרדת ממנו, הוא כחמור נושא ספרים.
אם תשים על חמור ספרים הוא יהיה חכם, הוא יהיה חמור נושא ספרים. הוא לא יהיה חכם. אדם שיש בו חוכמה אבל הוא לא חי אותה, הוא כמו חמור נושא ספרים. אז איך הוא יכול ללמד אחרים חוכמה כשהוא בעצמו אינו נשלט על ידי אותה חוכמה? וכמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, אם על עצמו אינו מזריח אורה, כיצד יזריח על אחרים? או כמו שאמרו, קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים. כמו שאומר הפסוק, התקוששו וקושו. הוא היה אומר, למה לא אומרים הוא אמר? למה אומרים במשנה באבות הוא היה אומר? כי קודם כל הוא היה, אחר כך אומר. אם הוא לא היה כזה, הוא לא אמר. כי חכמים אומרים מה שהם בעצם. כל מי שחוכמתו ממנו בחוצה, אינו שולט בחוכמתו, הוא נפרד מחוכמתו, ואינה עצם מעצמו, הרי זה מדרכי האמורי. והספורנו פרש אמורי בעל אמירה, שאומר הרבה ואפילו מעט אינו עושה להטיב, כמו שנאמר על הרשעים. צדיקים אומרים מעט ועושים הרבה, רשעים אומרים הרבה ועושים מעט. זה נקרא אמורי, דברן, אומר אמירות ואינו עושה. ומי שאינו עושה כחוכמתו, תוכחתו נופלת על הלבבות כאשר ייפול הגשם על האבנים. פעמים שואלים למה פלוני מדבר לא משפיע, כאילו הדברים שלו נופלים על אבנים, גשם נופל על אבנים, לא מצמיח כלום. גם אצלהם לא מצמיח כלום. למה? כי זה לא עצם מעצמותו. אם זה היה עצם מעצמותו זה היה משפיע, כי דברים היוצאים מן הלב, לא מהשכל ולא מן הפה, חודרים אל הלב, כי לב מרגיש לב. והאדם מרגיש אם האדם שאומר לו, מדבר איתו, אמיתי או לא. אם אין יראה, אין חוכמה. באר החסיד רבי יוסף יעבץ, זיכרונו לחיי העולם הבא, כי יש חכם גדול בחוכמה ואינו חכם. ויש שאינו יודע אפילו אות אחת והוא חכם גדול. מי שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. מי שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. אומר החכם רבי יוסף יעבץ, כי יש חכם גדול בחוכמה, אין ספק, ואינו חכם. איך יכול להיות חכם אדם שיודע דברים ולא עושה? זה חכם, אדם יודע אסור לנסוע באדום ונוסע באדום. אסור להסתבך עם השלטונות ומסתבך איתם. אסור לעשות עבירות ועושה עבירות, זה חכם. הוא יודע את הכל, את כל החוקים הוא יודע. הכל הוא למד, לא עושה. זה חכם. ויש שאינו יודע אפילו אות אחת, והוא חכם גדול. הוא בעצמו לא יכול אפילו ללמוד, אבל כל מה שהוא יודע הוא עושה. כמו שאמרנו, חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשי למעשי אבותי אברהם יצחק ויעקב, וכי אדם יכול להגיע למעשי אברהם יצחק ויעקב. אלא אברהם יצחק ויעקב עשו כל מה שידעו, כל מה שהשיגו בשכלם הגדול, עשו. מתי יגיעו מעשי שכל מה שאני יודע אני אעשה? כשאגיע לכל מה שאני יודע אני עושה, אז מעשי יהיו דומים מעשי אבותיי. כמו שהם עשו את כל מה שידעו, גם אני עושה את כל מה שאני יודע. אומר הרמב״ם, שעיר המשתלח לפי שהוא כפרה על ישראל, כהן גדול מתוודע עליו על לשון כל ישראל, שנאמר ותוודע עליו את כל עוונות בני ישראל. וכן על הפר היה מתוודע על בני ביתו ועל הכהנים, שהווידוי יכול להיות על כל ישראל על ידי שליח. בדרך כלל אנחנו אומרים וידוי לבד, ופה הכהן הגדול אומר וידוי בשם כל ישראל. אז הווידוי יכול להיות על כל ישראל על ידי שליח. והנה אנחנו רואים שיכול להתוודות על ידי שליח
שמשה רבנו עליו השלום היה שליח של כל ישראל. ובספר מנחת חינוך מקשה ואומר, אם כן יהיה מזה הרמב״ם קשה על המהרית שסובר דאינו יכול האדם להקדיש על ידי שליח, דאבי מילה ומילה לא ממסרה לשליח, כיוון שמילים לא נמסרים לשליח. ולפי הרמב״ם חזנן אנחנו רואים די יכול לעשות שליח על ידי מילים, על ידי דברים. אז איך זה מסתדר? ואולי יש לחלק. אינה דומה שליחות להקדיש לשליחות של וידוי. בשליחות להקדיש אין לשליח שום שייכות עם השליחות ועם המשלח. אין לו שום קשר לעניין. הוא עושה את פעולת המשלח בלא קשר לעצמו. השליח אינו מקדיש דבר משלו ולא כלום, אלא הוא רק כפקיד שמבצע את מעשה המשלח. המשלח אינו מוסר לו כלום, רק מילים תקדיש. ואנו אומרים שאין מילים נמסרות לשליח. אבל בשליחות של וידוי, כגון הכהן הגדול שהוא שלוחם של כל ישראל, הרי גם הכהן הגדול עצמו שייך לעניין ומחויב בו להתוודות. הוא מחויב עצמו בוידוי. הוא שליח של אותו עניין עצמו שהוא עוסק בו ומחויב בו. הוא עצמו עומד בתפילה. הוא נאנח ונאנק בוידוי. בוכה ומתחרט. מתרגש ומתעורר בתשובה ובפה ובלב. והרי הוא עומד באמצע הוידוי. והוא ממשיך גם וידוי לאחרים, גם לכל ישראל. זאת אומרת, הוא עובר מעניין לעניין באותו עניין. ואיבן עזרא, זיכרונו לברכה, אומר, בפרח חטאת נאמר, וכפר בעדך, ואחר כך תעשה את קורבן העם, וכפר בעדם. אז קודם כל הוא מכפר על עצמו, ואחר כך הוא מכפר בעד העם, כי לא יוכל אדם לכפר על אחד עד היותו טהור מכל חטא. אם כן, כיוון שהוא מחויב בדבר ועומד באותו עניין עצמו, יכול הוא להיות שליח, כי הוא רק ממשיך את עניין הוידוי ומשלים אותו דבר שהוא עושה מטעם המשלח, וזה נקרא וידוי אריכתא, וידוי ארוך. השליח והמשלח חדו, כי גם השליח וגם המשלח, שזה העם, וכן הכהן הגדול, שווים באותו הרגע לוידוי. אין הפסק בין וידוי העם לוידוי הכהן הגדול. הוידוי של שניהם עולה בקנה אחד, והם מתערבים ברגע אחד זה בזה ומתאחדים כאחד ועולים למעלה כוידוי אחד. שליח ציבור כזה, המנהיג והשופט שמצווה לאחרים והוא נמנע עמהם בביצוע אותו הדבר שהוא מצווה על האחרים, הוא מקיים על עצמו את מה שחוכמתו הורתה. הוא שופט צדק ויכול להורות לאחרים. פעם אמרתי לעובדים בשופר, אלה שמטפלים בהוראות קבע, יש לך הוראת קבע? אם לא, איך אתה משכנע אחרים למלא הוראה ושזה משתלם אם אתה בעצמך לא עושה? לא נשאר אחד שלא עשה הוראת קבע. איך אתה יכול להגיד לאחרים זה טוב אם אתה בעצמך לא מאמין בזה? אלא האדם שאומר לתן לי צדקה, גם הוא צריך לתן לי צדקה. לא רק לגבות מאחרים, גם הוא בעצמו צריך לתן לי צדקה. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שרק שליח ציבור כזה, המנהיג והשופט שמצווה לאחרים והוא נמנע עמהם בביצוע אותו הדבר שהוא מצווה על האחרים, הוא מקיים על עצמו את מה שחוכמתו הורתה, הוא שופט צדק ויכול להורות לאחרים. ועל אלו השופטים אנו מבקשים השם יתברך, השיבה שופטנו כבראשונה, כפי שמובטח לנו על ידי הנביא, והשיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה, אחריכן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה.
לכן הלכו חכמי ישראל לרומי, מקום שנפרד את חוכמתם ממעשיהם, ודרשו את הדרשה שהקדוש ברוך הוא לא כמו בשר ודם. בשר ודם מורה לאחרים ואינו עושה, ואילו הקדוש ברוך הוא אינו עושה כן, אלא מה שהוא עושה מורה לנו לעשות. יהי רצון שנהיה חכמים ושופטי צדק לעצמנו ולאחרים, אמן.